אז באמת ברוכים הבאים לכולם, אנחנו נדבר היום על רצף עבודה שהוא קצת יותר תקין ממה שלרוב נהוג אצל ג'וניורים לעבוד, אבל כחלק מכל הסיפור הזה זה גם במידה מסוימת נשמור על השפיות שלכם, כי זה עולם חדש שמכיל המון מרכיבים, שהוא לא בהכרח טריוויאלי להיכנס אליו, זה איזשהו קולצ'ר שוק התחלתי. אוקיי. אז קודם כל מי אני? אז תודה רבה נוגה על ההצגה. אני אירן ריבה, אני באמת ראש צוות בחברת אלמיינדה, שאני עוד מעט אדבר עליה קצת יותר. יש לי מעל 10 שנות ניסיון בתוכנה, בעיקר כמתכנת. תעשה אותי קו-הוסט, ואז כנראה אני אוכל להכניס אנשים. תודה. אין בעיה. סליחה. בסדר? אוקיי, נראה שעובד. אוקיי, הרצאה מיועדת באמת לג'וניורים שנכנסים עכשיו לעולם של דאטה סיינס, בעיקר בתעשייה. אני פחות מתייחס לאנשים שנשארים באקדמיה, כי העולם וסט הבעיות שמגיעות בתעשייה הן קצת שונות מאשר אלה שרואים בקאגלים או במחקר אקדמי לפרסום מאמרים. ואני אקדים ואומר ש צריך מאוד להישמר ממה שאני אומר, א', כי אני עושה המון הכללות, אני יודע שלא בכל מקום שהיה מחקר עבדו בצורה מאוד מסוימת, ואני יודע שלא כל חברה תעבוד בדיוק איך שאני אומר. ההכללות הן לא כדי לבוא ולומר לכם ככה תעבדו, אלא יותר לפתוח את הראש שלכם לכלל המרכיבים, שנעשים בעבודה של הדאטה סיינס ביום-יום בתעשייה. אז כתבתי שזה עשוי להעליב קצת סיניורים או חוקרים, זה לא ברצינות, אנחנו פשוט הולכים לדבר קצת על דברים שהם כלליים יותר, ואחר כך כשנכנסים לתפקיד, מבינים יותר את הפרטים או מוצאים את הדרך תוך כדי העבודה. אוקיי. אז קצת על חברת אלמיינדה, זה שקופית פרסומית כמובן. אנחנו חברה שמתעסקת בעיבוד אותות EEG, בעזרת למידת מכונה, מתוך הבנה שצריך מדדים קצת יותר אובייקטיביים לחקר של לרוב בעיות קוגניטיביות או מעקב קוגניטיבי של אנשים. בעיה שהיא מאוד, מאוד לא פשוטה, ואנחנו מנסים לעשות את זה בצורה שתוכל להיות מאוד נגישה. זאת אומרת, באים לבדיקה בסגנון בדיקת דם, בדיקה שהיא יחסית קצרה, לבדיקה תקופתית, ומקבלים דוח בסוף הבדיקה, לאחר כמה זמן, שמנסים ללוות את המטפלים באיזשהו כלי תמך ועזר להחלטות הרפואיות שלהם אחר כך. אוקיי. אז נתחיל בכך שנשאל מה ההבדל בעצם בין התעשייה לקאגל או מחקר. שוב, אלה הכללות שלמות. בראש ראשונה, כשאנחנו מסתכלים על קאגל ומחקר, זה נראה שההכוונה שלנו היא קצת שונה. בעוד שבקאגל או מחקר אנחנו מנסים להגיע ל-state of the art, או להגיע למטריקה הכי גבוהה, ל-100% accuracy, בתעשייה הדבר הזה זה קצת פחות חשוב. ההבדל בין 94% accuracy ל-95% הוא כנראה לא מתורגם בצורה משמעותית מבחינה כספית בתעשייה. ולכן רואים את זה כשבתהליכים שפונים ועובדים על כל הפרויקטים וכל המשין לרנינג והדיפ לרנינג, אז רואים שהמודלים נוטים לפעמים להיות יותר פשוטים, או לא מוצלחים כמו מחקרים מסוימים. זה רק בגלל שאולי השקעה להגיע לדברים האלה לא שווה את הערך, את הביזנס וואליו של כל הדברים האלה. גם כשאנחנו מדברים על הפרויקט, על המשין לרנינג מודל, או כל מה שדאטה סיינס מוציא בסופו של דבר,
אז בתעשייה, מה שחשוב לזכור זה שהאופק חיים של, של פרויקט כזה, הוא בתקווה מאוד מאוד ארוך, כמה שנים אל תוך העתיד. בעוד כשאנחנו פונים למחקר או לקאגל, אז אנחנו מצפים במידה מסוימת לסיים עם זה בהגשת המאמר או הגשת הנוטבוק לקאגל. ולכן גם בדברים האלה אנחנו אולי נשים דגשים שהם קצת שונים. וכשאנחנו עובדים ביחד בחברה, בתעשייה, אז כל החברה עצמה מתגייסת לכדי הוצאה של מוצר. זאת אומרת שלא חיים לבד בעולם הזה, זה לא שאני עם קבוצה מצומצמת של דאטה סיינטיסטים מוציא איזשהו פרויקט, אתם תגלו שאתם עובדים בממשק עם המון גורמים אחרים, בשביל להוציא איזשהו שירות, איזשהו added benefit לביזנס, במקום להיות הפוקוס של כל הסיפור הזה. וכפי שדן אופר כותב כאן, real world data tends to be big, but rather very small, זה נכון, אבל כשאנחנו מדברים על גודל של של המידע או המידע השמיש, אז real world data, אנחנו מקבלים דאטה סטים שהם לרוב גדולים או גדלים, כי אנחנו הולכים לאסוף כל הזמן עוד ועוד דאטה, כמה ממנו שמיש מאוד תלוי באפליקציה עצמה, וכשאנחנו מסתכלים על תעשייה וקאגל, אז או שהדאטה סטים שלנו מאוד מסודרים, במיוחד כשהם גדולים יותר, הם נוטים להיות הרבה יותר מסודרים, או שהם קטנים ומשמשים למטרה מאוד ספציפית, כמו אמניסט וכדומה. וכמו שאמרתי קודם, כשאנחנו מסתכלים על דאטה סיינס בתעשייה, אנחנו לא הפוקוס של כל העולם הזה, אנחנו מספקים איזשהו שירות. השירות הזה אמור לשרת את את החברה, להבדיל מאיזושהי נקודה שהיא מאוד ריכוזית ומרכזית, שבמחקרים ובקאגל, מה שחשוב זה התוצר שאנחנו יוצרים. אז קצת במערך הזה של הדמויות שמופיעות בחברה, שלא בהכרח מופיעות תמיד במקומות אחרים, זה כל מיני מקצועות, כמו לדוגמה, Data Engineer, Machine Learning Engineer, שאחראים יותר על המסלול של הדברים ואיך שאנחנו עובדים ברגיל, או אנליסטים שאמורים לקחת את הדאטה ולהוציא מזה איזשהם תובנות. יש לנו את אנשי התשתית, ה-DevOps, ה-Database, ה-DBA, ה-Database Administrator, ויש לנו את הפונקציה הזאת של Domain Experts, אנשים שמכירים, לא בהכרח יש להם את הידע הכי טכנולוגי בעולם, אבל אנשים שמכירים ממש טוב את הדומיין שאנחנו עובדים בו. וזה קצת שאלה, מה ההשתלבות של דאטה סיינטיסט בכל הדבר הזה, בגלל שזה לא ברור מהסתכלות ראשונית. אם בעבר הרבה מהפונקציות האלה היו מרוכזות אצל הדאטה סיינטיסט במחקר, שהיה צריך להכין לעצמו את כל הפייפליינים ואת כל הדברים, והיה דואג לדברים האלה בעצמו, אז זו שאלה איך הדאטה סיינטיסט משתלב בכל התהליך הזה. אז מה בעצם אנחנו עושים בתור דאטה סיינטיסטים? האם אנחנו אחראים על ניקוי המידע, הוויזואליזציה, הטרנספורמציה, לבנות מודלים, לעשות עליהם אבלואציה, לשלוח אותם לפרודקשן, כאילו לעשות להם דיפלוימנט שמישהו יכול להשתמש בזה, וזה במידה, זה משתנה מחברה לחברה, זה בגלל שדאטה סיינס עצמו מרוכז באיזושהי צומת דרכים בין המתמטיקה, הסטטיסטיקה שכולנו מכירים מהתואר והמחקר, לבין הדומיין אקספרטיז שלא בהכרח נבנה עדיין כשאנחנו מגיעים לאיזושהי חברה חדשה, וכמובן מדעי המחשב, ששם אנחנו מדברים יותר על הכיוון הפרקטי של של התכנות. אז יש איזשהו ציטוט שמצאתי שאומר שהאחריות של דאטה סיינטיסט זה האנליזה של מידע שמתחיל עם הקולקשן ומסתיים בסוף עם איזשהם מסקנות אנליטיות. אז התשובה שפחות או יותר מקובלת היא שדאטה סיינטיסט אחראי על הכל.
מההתחלה ועד הסוף, ומלווה יד ביד את הדאטה, מהרגע שהוא נאסף, ועד הרגע שהוא מובל ללקוח בתור איזשהו שירות. וזה משהו שאתם תגלו שהוא משתנה מאוד בין סטארט-אפים וחברות גדולות, או אפילו בין חברות יחסית דומות, כי ככל שמתקדמים וככל שמפתחים את התחום הזה יותר, אז מתווספות כל מיני מקצועות, מתווספים כל מיני אנשי מקצוע שונים, שמקבלים על עצמם חלק מהאחריות, אבל בסופו של דבר, הממשק אינטראקציה שלנו איתם, הוא לא כל כך חד וחלק כמו במקצועות אחרים. אז כשאנחנו מגיעים ומנסים לפתור איזושהי בעיה, ונגיד הגדרנו את הבעיה ורצינו להתחיל בדרכנו לכדי הפרודקשן, לכדי איזשהו מודל שאנחנו יכולים להשתמש בו, אז אנחנו חושבים שהתהליך הוא מאוד מאוד פשוט. אנחנו נקה את המידע, נעשה טרנספורמציות, נתכנן איזשהו מודל, מודל state of the art, אנחנו נאמן אותו, נבדוק שהוא עובד בסדר, ונשלח אותו לדרכו שיהיה שירות למוצר. בפועל אנחנו נתקלים בהמון בעיות שונות, בעיות שנובעות מכך שהפוקוס, אנחנו נדבר על הויזואליזציה עוד מעט. אז אנחנו נגלה שהבעיות הרבה פעמים נובעות או מאיסוף לא נכון של המידע, או בכך שהמחקר והדאטה סיינס הוא לא עיקר הפוקוס בחברה. והרבה פעמים אנחנו נגלה שאנחנו נצטרך לקחת מהמון מקורות מידע שונים ולסדר את זה עבורנו, כי החברה באה ובנתה את התשתיות שלה לא מתוך הבנה של מה שיהיה הכי נכון לנו או מה שהכי נוח לנו, אלא מה שהכי נוח לתשתיות של החברה. והרבה מהזמן שלנו הוא בעצם בכלל לא על פיתוח מודלים, והוא בכלל לא על סטטיסטיקה או כל דבר שאנחנו כדאטה סיינטיסטים מאוד נהנים לעשות. בעצם במחקר שנעשה בחברת קראודפלאואר ב-2016, 60% מהזמן נוצל בכלל על סידור וניקוי המידע בתור דאטה סיינטיסטים, שזה משהו שהוא מאוד מאפיין את העובדה שאף אחד לא דאג לזה מלכתחילה. זה אנחנו צריכים לדאוג לזה. וזה גם לא מפתיע שזה החלק הכי מתסכל ולא נעים בעבודה הזאת. ולכן מה שחשוב במידה מסוימת זה קודם כל לעשות ניהול ציפיות. אני לא מנסה לדכא אף אחד על זה שמודלים זה לא יהיה 100% מהזמן, אבל כן חשוב לדבר על זה, כי זה אחד מהדברים שג'וניורים באים ומכניסים את עצמם לפינה על זה של למה אני לא עובד על מה שהכי כיף לי, שזה משהו שמאפיין מאוד חוקרים. אז בראש ראשונה אנחנו מדברים כאן על איזשהו מקצוע שהוא מאוד טכני, וכתוצאה מכך שהוא מאוד טכני, אז אנחנו, הכישורים המרכזיים שאנחנו נשתמש בהם ביום יום, הם לא כישורי המחקר שלנו, אלא כישורי תכנות. ולכן, ככל שאנחנו נפתח את עצמנו בתחום הזה, יהיה לנו קל יותר ומהיר יותר להגיע לשלבים של המחקר. ובתור ג'וניורים, אנחנו נקבל כמשימות ראשונות לרוב פרויקטים שהם עם המון התעסקות שהיא לא הכי כיפית, שדורשים ממנו, מאיתנו המון המון עבודה ופחות מעניין אותנו. זה קצת משהו לכך שאם אנחנו נלך לעולם עריכת הדין, זה בעוד שבתוכניות הטלוויזיה רואים שעריכת דין זה כביכול לשבת באולם ולצעוק אובג'קשן, זה לא המצב בעולם האמיתי. בעולם האמיתי זה כולל המון קריאה, המון סיכומים, המון עבודת רקע, שלרוב בסדרות טלוויזיה עושים במונטאז'. אז העבודה של דאטה סיינטיסט היא הגלמר של המודלים והמחקר, זה חלק קטן ומאוד מאוד קריטי בעבודה שלנו, אבל הלוואי והיה לנו מונטאז' לכל הסידור של הדאטה והדברים האלה. בתעשייה גם
מאוד נפוץ שהאיכות הדאטה היא לא כל כך טובה. האיכות של הדאטה היא לא כל כך טובה מכמה סיבות, שאנחנו נדבר עליהן עוד מעט בשלב של האקוויזישן. התשתיות שאנחנו מקבלים לעבוד איתן הן גם כן לא בהכרח הכי אידיאליות לצרכים שלנו. תודה, דן. לא כל כך טובה, understatement of the hour, כן. ואנחנו נגלה שאנחנו פתאום מחקר שבעוד בעבר היינו כל הזמן יכולים להשקיע בו עוד ועוד, אנחנו פתאום מפילים עלינו דדליינים וכל מיני לופים של פיתוח שאנחנו צריכים להשתלב בהם. וכאמירה מאוד קטנה בסוף, המודל הראשון שאתם תעשו, או התוצר הראשון שאתם תעשו, רוב הסיכויים לא יגיע להיות כחלק מהמוצר. זה לא בגלל שלא השקעתם את הנשמה שלכם בו, זה בגלל שהצרכים עשויים להשתנות, יכול להיות שהוא לא התאים בדיוק לצורך של החברה, ויכול להיות שהם יגלו שהvalue שלו לחברה הוא מאוד מאוד נמוך. אז השאלות שבדרך כלל צריך לשאול, שאנחנו נדבר עליהן עוד מעט, זה האם בכלל ההיתכנות לדברים האלה הייתה נכונה, האם תוכנן כראוי, והאם כל המגבלות ששמו בדברים האלה קוימו כשאנחנו באנו ורצינו לתת את השירות הזה. ולכן, אם יש משהו אחד שאני רוצה לשים עליו דגש, וזה יותר משהו שאני אומר, אני לא יודע אם כולם יסכימו איתי, זה שההכוונה שלכם היא לא בהכרח צריכה להיות דאטה סיינטיסטים. ואני לא אומר תמצאו מקצוע אחר, אלא לחלופין, אני רוצה שאתם תתלהבו לא בהכרח מהטכנולוגיה שאנחנו משתמשים בה ונהנים ממנה בתור דאטה סיינטיסטים, אלא להכווין אתכם ליהנות יותר מדומיין כלשהו, למצוא איזשהו דומיין שמאוד מעניין אתכם, ואיתו אתם מתפתחים בציר של הדאטה סיינס. זאת אומרת שטכנולוגיה עשויה להשתנות. היום דיפ לרנינג זה ה-latest and greatest, מחר זה לא עשוי להיות. אבל הדומיין תמיד מתפתח. דומיין זה לא משהו שמתחלף כל כך מהר, אלא הוא רק מתרחב ויותר ויותר, והכלים אליו הופכים להיות יותר חשובים. ולכן המודלים וכל הכלים הסטטיסטיים והעיבודים הם כלי. הם כלי לשרת איזושהי מטרה, המטרה הזאת היא תלוית דומיין, ולכן כדאי מאוד להתייחס אליהם בצורה הזאת, וכדומיין אקספרטיז, אז אפשר קל יותר לפתור גם בעיות בצורה שהיא עצמאית, לא צריך יותר מדי התעסקות עם דברים שאנחנו לא מכירים, מקצה לקצה אנחנו יכולים להציע איזשהו שירות, כי אנחנו מבינים אותו על הצד הטוב ביותר. וכנקודה שאני רוצה שהאייקון הזה של האגודה למעלה יסמן, כ-rule of thumb, ככלל אצבע, הדאטה שיש לנו הוא לא בכך רק הדאטה-סט שלנו. כדומיין אקספרטיז זה אנשים שיש להם המון ידע שהוא נוסף על כל מה שנגלה להם ישירות לעין, ולכן יש להם את היכולת גם אחר כך בשלבים מתקדמים יותר להציע או התקדמויות שהן משמעותיות, או יש להם תחושה עיקרית של מה שיעבוד יותר טוב. ולכן הדאטה סט שיש בידכם זה לא כל המידע הנדרש בשביל התמונה השלמה. אז בדרך חתחתים הזאת שאנחנו באים ומתקדמים, היו הרבה הרצאות מעולות שאני ממליץ, אם לא יצא לכם עד עכשיו לראות אותם, אני מציע לכם לראות במסגרת דאטה-הקס, ואני בטוח שגם באיטרציות הבאות של ההרצאות יהיו עוד יותר. זה דרך שאני סרטטתי אותה כאן בתור ליניארית, זאת אומרת מקצה עד קצה, היא לא לגמרי ליניארית, יש לנו הרבה איטרציות, הרבה משוב וחזרה אחורה בדרך הזאת, אבל היא מורכבת בגדול משלבים פחות או יותר מוגדרים, עם קווים קצת מעורפלים, שקודם כל זה להבין את עולם הבעיה,
אחר כך להשיג את המידע הנחוץ, לעשות איזה שהם פעולות של ניקוי וטרנספורמציה על המידע הזה, להסתכל עליו ולקבל איזה שהם תחושות למה יעבוד הכי טוב בשביל המטרה שלנו, לבנות את המודל ולאמן אותו, לעשות לו אבליואציה, לראות שבאמת הוא תקף בעולם האמיתי, לפרוס אותו כמוצר, ובסוף להשגיח עליו שהוא עדיין תקף לאורך כל החיים של המודל הזה. אז באמת, ניסיתי קצת באוברוויו מאוד כללי, לסמן כל אחת מההרצאות, או יותר כל האנשים שמעבירים את ההרצאות, איזה חלק הם התעסקו בו בעיקר, אבל ממליץ בחום לעבור על כולם, עשיתי את זה וזה היה מאוד מהנה. אז נתחיל בשלב הראשון, שלב שדומיין אקספרטס מאוד יכולים לעזור בו, זה השלב של להבין קודם כל את עולם הבעיה. אז אמרתי קודם שבתעשייה, להבדיל מהמחקר או קאגל, העיקר שלנו זה לא בהכרח להגיע לאקיורסי הכי טוב או למטריקה הכי טובה, אלא מה הערך של זה לחברה. אז זה מורכב מכמה חלקים, כי יש את המטריקה העיקרית, אבל אז יש לנו את השאלות הנוספות האלה, שעשויות מאוד להשפיע על איך שאנחנו מתייחסים לעולם הבעיה. האם יכול להיות שריקול או פרסיז'ן הוא יותר חשוב? לדוגמה, במקרים של נהיגה מוחשבת, אנחנו מאוד לא נרצה שתהיה לנו טעות שתגרור עלות בחיי אדם. זה יהיה לנו מאוד בעייתי. מה השגיאה שמותרת לנו בטסט? זה כמה אנחנו מוכנים שכשאנחנו נותנים איזושהי אמירה ללקוח, מישהו שאנחנו נותנים לו את השירות הזה, כמה אנחנו מוכנים לפשל, כמה זה יהיה נורא. ובעוד שבמחקרים ה-state of the art זה הדבר, ה-holy grail שכולם מצפים אליו, זה לא בדיוק הגול בתעשייה. אנחנו תמיד נרצה לשאוף גבוה יותר, אבל מסיבות כאלה ואחרות לא בהכרח נוכל, בין אם זה דאטה לא הכי אידיאלי בעולם, או העלות הגבוהה של מודלים שיודעים את הפלוס 1% לאקירוסי להוסיף, אבל מה שחשוב לנו הכי הרבה זה לתת איזשהו שירות שהוא טוב מספיק, וכתוצאה מזה יכול להיות שהעלות של המודלים או הפריסה של הדברים האלה, היא תיכנס כשקלול לכל הסיפור הזה. אז כחלק מהעולם שאנחנו באים לבנות, שאנחנו באים לכלול ולבנות את כל ההמשך התהליך שלנו, אנחנו רוצים להבין גם מה המגבלות הטכנולוגיות שלנו. האם זה צריך להיות בזמן אמת? האם יש לנו חלון זמן שבו אנחנו יכולים להשיג את הדאטה? נגיד, אם אנחנו נותנים המלצות כל 5 שבועות, או 5 ימים, או כל שבוע, כל חודש, וכדומה. האם אנחנו צריכים מודל קטן מספיק בשביל שיתאים לאיזושהי קופסה מאוד נחמדה? האם אנחנו רצים על פלאפונים? האם אנחנו רצים על מחשבים, שרתים? כל הדברים האלה מאוד יכולים להשפיע אחר כך על איזה מודל אנחנו נבחר. בלי קשר, אנחנו גם מסתכלים על ההיבטים של הרגולציה. מי שעובד או יעבוד בחברה רפואית יכיר את זה מאוד טוב, שרגולציה רפואית זה כאב ראש לא קטן. וכתוצאה מכך הכללים וההוכחות שצריך בשביל להשיג איזשהו משהו שהוא בר שימוש, זה תחום שהוא מאוד מאוד סבוך, וצריך לחשוב עליו מראש, כי אחרת חבל שכל זה ילך לפח. ובלי קשר, כשאנחנו מסתכלים על הדומיין עצמו, האם חשוב לנו בדומיין ה-interpretability? כשאנחנו מסתכלים על מטלות ויזואליות, אז מאוד קל לראות אם צדקנו או לא, בסופו של דבר, אבל כשאנחנו מסתכלים על סיגנלים, לדוגמה, אני עובד עם סיגנלים של EEG, זה הופך להיות קצת יותר מאופל. האם אנחנו בכלל צדקנו בתשובה הזאת? האם בן אדם יכול לבוא ולומר, האם התשובה שהוא קיבל מזה היא נכונה, או לפסול אותה כאיזושהי טעות מכונה. וכמובן כל זה בהנחה בכלל שאתם הראשונים. יכול להיות שכל העבודה הקודמת של החברה, אתם צריכים להתממשק אליה, אתם לא יכולים לבנות את הכל מאפס.
אז אחרי שהבנו קצת יותר את, את מה עולם הבעיה, אחרי ששאלנו את השאלות לעולם הבעיה, אנחנו צריכים קצת להבין על איך המידע שאנחנו עובדים עליו נאסף, וזה שאלות שהן WH, שאלות כאילו של מה, מי וכל הדברים האלה, שקצת מלבד שיעזרו לנו להבין את עולם הבעיה, זה יעזור לנו להבין גם איזה סוגים של בייסים עשויים לנו. אז בראש ראשונה, האם כל הפיצ'רים שזמינים לי כרגע לאימון של המודל, האם הם בכלל רלוונטיים לפרודקשן? האם יש מודל שעשוי, האם יש פיצ'ר שעשויים להעלים לי פתאום פרודקשן, או שלא קיים עבור כולם? איפה אספתי את זה? האם אספתי את זה במקום אחד מאוד ספציפי, או בקבוצת אתרים מאוד ספציפית, ואז יש לי איזשהו בייס של המידע שאספתי, והאם אני הולך לפרוס את המודל שלי באיזשהו מקום שהוא זהה, אפילו סטטיסטית, זהה למקום שאימנתי את המודל עליו. איך אספתי את זה? האם אני לקחתי מאיזשהו מכשיר, נגיד, מכשיר EKG, שאני רואה את הסיגנלים, האם לקחתי את זה מאותו מכשיר? מכמה מכשירים? מה ההבדל בין המכשירים האלה? זה יכול להיות אפילו באותה מידה של טלפון של סמסונג לעומת אייפון. יכול להיות שהמצלמה שם היא קצת שונה בצורה שתשפיע עליכם באופן מאוד קריטי. מתי אספתי את המידע הזה? האם המידע נאסף לאורך תקופה ארוכה? או יכול להיות שהוא נלקח בתקופה מאוד קצרה שלא מאפיינת את שאר העולם. לדוגמה, אנחנו מתקרבים עכשיו לבלק פריידיי. המחירות סביב בלק פריידיי הן לא קשורות בעליל למחירות סביב כל השנה. ולכן אם אנחנו נצפה לתת איזשהם המלצות, נגיד למוצרים שאנחנו רוצים למכור, זה לא בהכרח נכון להתייחס לתקופה הזאת כמייצגת, בגלל שזו תקופה שהיא מאוד קצרה ומתאפיינת באיזושהי התפלגות שהיא קצת שונה מכל השאר. ובקשר של מי, אז אנחנו צריכים להסתכל על מי נאסף. כשאנחנו מדברים על בני אדם, אז יש את החלוקות הידועות של גיל, מין, איזו ארץ, איזה גזע, שאנחנו צריכים מאוד להיזהר מההנחות האלה שמגיעות שכולם או זהים, או שהלייבלים שלנו הם זהים או מתפלגים זהה לכולם. וזה דברים שקצת קשה לענות מיד איך לפתור את זה. התשובה הטריוויאלית זה תאספו עוד דאטה, אבל יש המון הרצאות וזה לא הפוקוס, אני חושב שהייתה אמורה להיות הרצאה אחרת בנוגע לבייס שלצערי לא התקיימה, אבל זה דברים שצריך פשוט לדעת אותם כדי להימנע מבעיות, במיוחד במישור האתי. הצעות של דברים מסוימים שבסוף לא תואמים את העולם האמיתי, כמו לדוגמה העובדה שבעולם הרפואי רוב המחקרים בעבר נעשו על גברים לבנים, ואז כשמסתכלים על תרופות שאחר כך מיוצאות לשאר העולם, פתאום מגלים שהתרופה לא עובדת באותה צורה, ויש לזה השלכות מאוד קשות. אבל מלבד זה שהדמוגרפיה של איך שאספנו את המידע החשובה, גם אל תשכחו שיש לנו לייבלים. הלייבלים שלנו הם לא בהכרח כאלה שאנחנו מלכתחילה מבינים מה ההשפעה של לייבל כזה או אחר. וכדוגמה כאן יש משפט באנגלית, The professor said on Monday he would give an exam. המתייג מספר אחד יבוא ויאמר שהפרופסור אמר שביום שני יש מבחן. והמתייג מספר ב' עשוי לומר שביום שני, זאת אומרת קרה, הפרופסור אמר שיהיה מבחן בתאריך לא ידוע. בצורה הזאת אנחנו באים ומסתכלים על הבעייתיות גם לא רק באיסוף של המידע, אלא גם בלייבלים שלנו. וצריך כמה שיותר למזער את האמביגיוטי בעולם הזה. אני רואה שאלה בצ'אט, זה בעיה עם הדאטה ישן מדי? זה יכול להיות בעיה מאוד קשה, בעיקר כי אחריות על דאטה זה משהו שהוא רעוע בעולם בתעשייה,
כי בעוד שהמערכות עצמן, אנשים כשהם מתחלפים, הם עוברים חפיפות או, יכול, או יש להם את הסט כלים כדי להבין מה עשו בעבר, לדאטה אין, אין איזשהו אונר, אין מישהו שאחראי ומלווה כל אחד מהדברים האלה מקצה עד קצה והבין מה עבר על הדאטה בעבר ועד היום. זו בעיה שהיא קשה ולכן הייתי אומר שבדומיינים מסוימים יש תאריך תפוגה על דאטה. זה יכול להיות מכמה דברים, ולכן זו שאלה מעולה. זה יכול להיות בעייתי עם הדאטה ישן. ההגדרה מה זה ישן? זה הגדרה שהדומיין אקספרטס ידעו לומר. אז עכשיו אחרי שהבנו את העולם הבעיה והשגנו את הדאטה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים לבנות את ה... להשתמש בכלים הנכונים ביותר לפתרון הבעיה. אז בעוד שיש תחומים שזה פחות או יותר given מה אנחנו הולכים להשתמש, יש כמה שיקולים שכן אנחנו רוצים לחשוב עליהם מראש, כשאנחנו באים לבחור איזה כלי נוצרנו, אנחנו נשתמש בו בשביל לפתור את הבעיה. דבר ראשון זה הכלים שכבר עד היום השתמשו בחברה. יכול להיות שבמהלך העבודה שלכם, או באקדמיה, או בתעשייה במקום אחר, גיליתם איזשהו כלי, והוא הכלי שלעדכם, הוא המדהים ביותר בעולם. הבעיה הזה, כשאנחנו מסתכלים על הכלי הזה, ואנחנו רוצים שהחברה תבוא ותיקח את התוצר שלנו לשימוש, זה הופך להיות מגדל בבל. כל אחד מדבר שפה שונה, התשתיות הקיימות לא מדברות בשפה של הכלים שאנחנו באים להשתמש בהם. ויותר מזה, יכול להיות שאנשים שממש יושבים לידי בצוות, גם אין להם את הכישורים בשביל להבין מה עשיתם עד הסוף, או אחר כך להתממשק איתכם, או אפילו יצאתם לחופש ומישהו חייב להמשיך את זה, יכול להיות שהם לא ידעו להשתמש בזה, וזה בעיה שהיא מעכבת אחר כך את כל החברה. האם הסביבה שאנחנו עובדים בה היא אותה סביבה? אם מישהו עכשיו עובד על Windows, על מחשב Windows, ואחד אחר עובד על Mac, אז יש את כל הניואנסים הקטנים האלה שעשויים להיות מאוד בעייתיים. ולכן ההצעה הראשונית זה קודם כל להבין מה הכלים שקיימים כיום. עכשיו אני רואה שדנה אומר concept shift or drift, זה... אוקיי, זה יכול להיות בהקשר למשהו אחר, אבל זה בסדר אם אתם רוצים להשתמש במשהו חדש, פשוט תראו האם התוספת, ה-added benefit של זה, הוא גדול מספיק בשביל להצדיק שינוע תהליכים שהוא יותר מסיבי בחברה, הכשרות, תשתיות חדשות ודברים כאלה. הדבר הבא שאנחנו נרצה לבחון כשאנחנו באים לבחור את הכלים הנכונים, זה מה קיים בדומיין. כשאנחנו מסתכלים לדוגמה על הדומיין של NLP, של העיבוד שפה טבעית, אנחנו יראה שפייטורץ' הוא פחות או יותר שולט בכל המחקרים האלה, לפחות למיטב הבנתי, אני לא כל כך חלק מהתחום. וכן, אני גם אוהב את קרס בפוטנציאל יותר, אבל הכלים שקיימים בדומיין רק אומרים שאתם יכולים עכשיו לקחת את ה... מודל שפורסם ב-Towards Data Science או ב-Medium או אפילו ב-Stack Overflow ולקחת אותו ולנצל ולערוך אותו לצרכים שלכם. ולכן יהיה לכם הרבה יותר עזרה, הרבה יותר אקזמפלים שרלוונטיים אליכם, יהיה לכם הרבה יותר תמיכה קדימה לכמה שנים קדימה, וגם הכלים שאחר כך מביאים אתכם לכדי מוצר שלם, הם יהיו הרבה יותר בשלים לדבר הזה, וזה יקצר לכם את הזמן הזה של Research to Production Speed. זאת אומרת, כמה מהר אני יכול לבוא ולתת ללקוחות את השירות הזה, ובתחתית שם, Personal Preference. כן, אני מבין שיש איזשהו רצון לבוא ולעבוד במה שהכי נוח, אבל זה שיקול שהוא רק אם יש דברים שהם שקולים לחלוטין. כמאמר מוסגר, אני לא אוהב ג'ופיטר נוטבוקס. המתכנת שבי צועק את זה, ולכן אני ממליץ על ההרצאה של ג'ול גרוס
בנושא למה הוא לא אוהב ג'ופיטר נוטבוקס. אני ממליץ לראות את זה, זה מלא כמה בעיות מאוד מאוד קשות בעולם הזה, וזה חלק מהבחירת כלים הנכונה. אני לא ארחיב על זה יותר מדי, כי אני יודע שיש מצב שיעלו אותי על מוקד על זה. אז עכשיו אחרי שבחר... שנייה אחת, אני רואה מישהו יש שאלות. אני רואה ש... אם כן אפשר לפתוח מיקרופון או לכתוב בצ'אט? אני מסתכל על הצ'אט, אם יש שאלות אתם מוזמנים, אני אנסה לענות עליהם תוך כדי. אני מה במקום ג'ופיטר? או מה במקום... אז מה במקום... יש את את PyCharm, יש Visual Code, יש המון כלים אחרים שנכון, הם פחות נוחים כי לא רואים נגיד את הוויזואליזציה שורה אחרי הקוד, אבל כשעובדים על פרויקטים ארוכי טווח, הם הופכים להיות הרבה יותר משמעותיים. אני קצת אדבר על זה אחר כך, אבל המטרה, כאילו בשקף הבא, אבל המטרה שלנו היא לא לבנות לכדי הצורך המאוד מצומצם שלנו, אלא לבנות לכדי העתיד. ג'ופיטר נוטבוק הוא אנטי הסתכלות עתידית, אלא כאן ועכשיו וקוויק ריוורדס. ולכן כשאנחנו עובדים, אם אין עוד שאלות אני אמשיך. יש לי שאלה, איך אתה יודע, כאילו בעצם למה לפרודקשן זה משנה אם זה נכתב בקרס או בפייטורש, כאילו מודל זה מודל. זה לא כמה שאכפת לפרודקשן, זה כמה שאכפת לאנשים שצריכים לפרוס את זה לפרודקשן. בעוד שקרס, טנזור פלואו, יש להם תשתית מאוד ענפה לפריסה לפרודקשן, בפייטורש המצב הוא עדיין לא שם. ולכן אם דיברנו על הזמן הקצר הזה ממחקר ועד פרודקשן, אנחנו אולי נרצה להשתמש בטנזור פלואו, כי מאוד קל אחר כך לפרוס את זה, ויש המון, המון כלים שעוזרים בעולם הזה. ולא רק בעולם הקטן שאנחנו עובדים בו, אלא לדוגמה מודלים שאחר כך שמים אותם בתור אתרים, או בתור אפליקציות, או אפילו בתור איזשהם מכשירים ייעודיים לדברים האלה. אז עכשיו, כשאנחנו באים לעבוד איתם, עם הכלים אחרי שבחרנו אותם, אז אנחנו נרצה לשמור על כמה עקרונות. דבר ראשון, פשטות. Keep it simple, stupid, זה עיקרון שמגיע ממש מעולם התכנות. קודם כל אנחנו נלך על הבייסיק, אנחנו לא נעשה מערכת גדולה שיודעת לקחת כל אינפוט בעולם לכל אאוטפוט ולעשות אלף ואחד דברים. אנחנו לרוב נשתדל לפתח רק לפי הצורך, לא לפי בהכרח מה שאנחנו מצפים שהוא מאוד, שהוא יבוא בעתיד, כי עשוי להיות שמישהו ירצה את זה. אנחנו נעבוד בצורה הכי פשוט שאפשר, וככל שאנחנו מתקדמים וככל שאנחנו מגלים שאנחנו מוסיפים עוד ועוד דברים, אנחנו נרחיב את זה. זה בסדר שלא הכל ייכתב בפעם הראשונה. אנחנו תמיד נרצה להוסיף על זה. ובאותה נשימה נדבר גם על אוטומציה. האוטומציה או איזושהי תשתיתיות, זה ההבנה שאנחנו הולכים להשקיע קצת זמן עכשיו, כדי לעשות משהו שהוא נוח יחסית, או שקל מאוד לתת אותו לאנשים אחרים לכל צורך שהוא, בשביל לחסוך את הזמן של אחר כך. אם עכשיו אני מריץ טרנספורמציה שוב ושוב, אז Jupyter Notebook שעושה לי בדיוק עבור הפיצ'ר הספציפי הזה, נגיד, הופך התפלגות לוגריתמית לגאוסיאנית, לפיצ'ר מאוד ספציפי, זה לא יהיה לי נוח. למה אני אצטרך לעשות את זה שוב ושוב לפרויקט הבא או לפיצ'רים אחרים, כשאני יכול לעשות עכשיו איזשהו סקריפט יחסית נוח, שמקבל כפרמטר איזה פיצ'ר הוא צריך לעשות לו טרנספורמציה, ואני יכול להשתמש בו שוב ושוב. וכתוצאה מכך מתפתחת איזושהי חשיבה, שאנחנו לא עובדים רק בשביל הצורך הנוכחי או הפרויקט הנוכחי,
אנחנו מבינים שאנחנו יכולים לקחת את זה אחר כך להמשך, או לשתף את זה בין אחרים. אם אנחנו עכשיו ניקח את כל הדברים שאנחנו עושים ביום יום, וניתן אותם בתור חבילות קטנות, בייטים קטנים שאנחנו יכולים להשתמש בהם אחר כך, אז אנחנו עושים לעצמנו חיים קלים יותר לעתיד, ואנחנו עושים חיים קלים יותר למי שמסביבנו, כי הוא יכול עכשיו לקחת חלק מהסקריפטים שיצרנו, ולהשתמש בהם לפרויקטים שלו. אז זה משהו שהוא מאוד בעד שיתופיות, ובעד שימוש באותו קוד שוב ושוב, וההנחה היא שקוד שמשתמשים בו כמה שיותר פעמים, זה קוד שהוא הרבה יותר חף מטעויות מכל קוד חדש אחר. ולכן, אם יש איזושהי פונקציה שעשיתם שהיא ממש מגניבה, נגיד לטרנספורמיישן, תיצרו איזשהו פייתון פקאג', זאת אומרת, איזשהו משהו כמו שאתם עושים import pandas as pd, אז משהו שיהיה לכם לצרכים שלכם לעתיד, ואת תשכחו, sharing is caring, ככל שאתם משותפים את זה יותר, אתם בעצם נחמדים יותר ואוהבים אתכם, לא, הכוונה היא אבל שהתהליך עבודה הופך להיות הרבה יותר שמיש וניתן לשתף אותו יותר לקלות, והעבודה הופכת להיות הרבה פחות מתסכלת, בוא נקרא איזה ככה. האם להשתמש בג'ופיטר ואז להעביר לפייצ'ארם? זו לגמרי דרך לגיטימית לעשות את זה, כאשר הייתי אומר שהשימוש בג'ופיטר צריך להיות לשלב ההתחלתי ביותר, שזה מתאים בדיוק לנקודות הבאות שלי, של האבולוציה של הקוד, זה מתאים לשלב הראשוני. אנחנו רוצים לעשות איזשהו proof of concept, אנחנו רוצים להסתכל על משהו בעיניים, ואנחנו יודעים שזה לא אחר כך, אנחנו לא הולכים להשתמש בהכרח באותו הדבר שוב ושוב, אז כן, אפשר בג'ופיטר נוטבוק לעשות את הפרוטוטייפ, את ה-proof of concept, אבל אחר כך ככל שאנחנו מגלים שאנחנו מריצים את זה שוב ושוב, להעביר את זה לג'ופיטר, לפייצ'ארם או לסקריפטים, ולהתחיל לעשות שינוי בקוד, כדי שנוכל להשתמש בזה בצורה שהיא הרבה יותר נחמדה, שהרבה יותר קל לנו אחר כך להשתמש בה שוב ושוב, בלי לעשות copy-paste לקוד ממקום למקום. ואם אתם מגלים שמה שיצרתם, שהוא מאוד נחמד, הוא בשימוש על ידי הרבה אנשים, במידה מסוימת אפשר לדבר על להפוך את זה לתשתית. זה כבר בעזרת גורמים אחרים בחברה לרוב, אבל זה משהו שצריך לשקול אותו, כי אם עכשיו יש לי כמה גורמי עניין, וכולם רוצים להשתמש בפיצ'ר החדש הזה שפיתחתי, אז תשתית זה הדרך הכי טובה לבוא ולבנות את זה לעתיד, ושכמה שיותר אנשים יוכלו להשתמש בזה בקלות. מה זה תשתית? זה כבר סקופ מחוץ להרצאה הזאת. אז הבנו מה עולם הבעיה, עשינו, השגנו את הדאטה שאנחנו רוצים, ובחרנו את הכלים שאנחנו רוצים להבין, ואנחנו פחות או יותר מיינדסט של איך אנחנו עובדים איתם. לפני שאני אמשיך, יש שאלות? אוקיי, סבבה. אז עברנו לשלב הבא שבו אנחנו מנקים ועושים טרנספורמציה למידע. קצת קשה לומר מה הדרך הכי נכונה לעשות את זה, כי זה מאוד, מאוד דומיין ספציפיק, אבל יש הרצאות מעולות שקדמו אליי עם אנשים כנראה בעלי הרבה יותר ידע ממני בתחום של איך לעשות את זה על הצד הטוב ביותר. ואם אתם עושים את זה, אז תעשו את זה, תשתדלו כמה שפחות לעשות את זה שוב ושוב. אם עשיתי טרנספורמציה לאיזשהו פיצ'ר, אני יכול עכשיו לקחת את כל הדאטה סט שלי, ולהשתמש בו אחרי שהוא עבר טרנספורמציה. אני לא צריך לבצע את אותו חישוב שוב ושוב, מתוך הנחה שאנחנו נרצה להשתמש בו לכמה מודלים שונים. אנחנו חוסכים גם את הזמן ריצה של העיבוד הזה, וגם טעויות פוטנציאליות. נגיד, בטעות שיניתי איזשהו פרמטר, הרסת לעצמי את היכולת השוואה בין מודלים שונים. וכשאנחנו עושים את זה, אנחנו לרוב נתחיל כבר לתעד את התהליך עבודה שלנו. והתיעוד של תהליך עבודה זה משהו שאני ממליץ לעשות תוך כדי, אבל חשוב שהתיעוד יכיל בתוכו בעיקר את הלמה, שזה משהו שבמחקר שהוא מאוד חשוב, כי אחר כך אנחנו שוכחים, כי
כשאנחנו שואלים את השאלה איך, אז יכול לבוא מישהו ולקרוא את הקוד ולהבין את זה, אם הקוד נורמלי מספיק. הלמה זה שאלה שהיא מאוד בעייתית, כי כשמישהו אחר כך יסתכל על זה, יכול להיות שהוא לא יבין למה בכלל צריך את הצעד שהצעתם לעשות, את הטרנספורמציה שרציתם לעשות, את ה... לא יודע מה שבחרתם לעשות, והוא יזרוק את זה לפח. ואם מתעדים את הלמה, אז אחר כך כשהוא קורא את המסקנות מכל הפרויקט הזה, הוא יכול לבוא ולומר, אוקיי, בסדר, לא חשבתי על הזווית הזו. ולכן אני ממליץ מאוד בכל המסמכים, החלטתם לעשות וורד, דף וויקי או כל דבר שמסביר את הפרויקט שלכם, תתעדו את הלמה תוך כדי. ובשתי נקודות האחרונות בשקף הזה אני רוצה לדבר קצת על גרסאות. כחלק מתהליך עבודה סדור, אנחנו הולכים לעשות המון המון שינויים. אנחנו הולכים להיות ממש גרועים בלעקוב אחרי השינויים שעשינו, ואם נרצה לחזור אחורה, אם לא נשתמש בכלים הנכונים, אנחנו עשויים מאוד לסבול מזה. אז התחום הזה של code versioning הוא יחסית מוכר, ולמזלי הוא יחסית נפוץ בתוך העולם גם של data science, ולכן git זה פחות או יותר הכלי השולט, אבל כל שינוי שאתם עושים, תשתדלו להיות מאוד מובנים במה שעשיתם. הוספתם עכשיו טרנספורמציה כלשהי, איזושהי יכולת שלא הייתה קיימת קודם, תכתבו את זה בקומנט בגיט, כך שאם מישהו עכשיו עובר על הרשימה השלמה ומסתכל מה ההבדל בין הגרסה שקיימת אצלו על המחשב לגרסה שעכשיו שחררתם, הוא ידע מה ההשלכות של כל דבר. האם מקובל לכתוב את הלמה גם בתור הערות בתוך הקוד או רק במסמכים נפרדים? שאלה מעולה, קצת מאלף, קצת מבית. הלמה בתוך הקוד לרוב מדבר על למה החלטתי קודם כל לעשות את זה, ואז כאילו זה קשור יותר למימוש. אבל אם מישהו בא ונגיד לא הסתכל בכלל על הקוד שלכם ורוצה להבין מה התהליכים שקרו תוך כדי, אז מומלץ שזה יהיה גם במסמך. הקוד עצמו זה האם מישהו טרח בכלל לקרוא את הקוד. מסמכים שמחוץ לקוד, זה קצת יותר נפוץ שמישהו יבוא ויקרא את זה מאפס. קצת על הדוקומנטיישן, why or how, what's the method you prefer? זה קצת קשור לחברה. יש בחברות מסוימות כל מיני כלים לתיעוד, והם מרכזים את זה במקום אחד. יש כאלה שיתעדו את זה בתור קבצי וורד בתוך שרפוינט, יש כאלה שיקימו אתר של קונפלואנס בשביל הדברים האלה. אני לא רוצה להשקיע בכך בתיעוד כל כך הרבה, כי אני ריאלי בעולם הזה. אני יודע שחוקרים לא ישקיעו עכשיו וכל דבר שעדיין לא הוכח אם הוא עובד, יתעדו את זה. אבל מה שאני כן אעשה זה כשאני מסיים איזשהו שלב, אם דיברנו קודם על השלבים של חלוקה למקטעים קטנים, אחרי כל שלב כזה אני כן ארצה לעצור שנייה ולתעד מה עשיתי, כי אני יודע שהשלב הזה אני בתקווה לא אחזור אליו, או לא אחזור אליו בקרוב. ולכן זה איזשהו, התדירות של זה, זה לרוב אחרי סיום איזשהו שלב שאפשר להגדיר אותו שלב משמעותי בכל התהליך. ואם אני מוסיף עוד פיצ'רים בגרסה החדשה, אם אני מריץ את כל הניסויים שכתבתי עד עכשיו מחדש, זה שאלה מעולה, זה שאלה כואבת, כי זה כמובן בזבוז זמן, הייתי אומר שזה נובע קצת יותר מתחושה של מה שעובד הכי טוב, כי אם הלכתי בהתחלה אל עץ החלטות מאוד פשוט, רק כדי לקבל איזשהו בייסליין, ואחר כך אני עברתי לדיפ לרנינג, אז כמובן לא רוצה להריץ מחדש את העצים, אבל יכול להיות שאת את המודלים הכי טובים, החמישה הכי טובים, אני יכול להיות שאני ארצה להריץ מחדש, ולכן
באחד מהשקפים הבאים אנחנו נדבר גם על איך מנהלים את כל הסיפור הזה. לגבי דאטה ורז'נינג... מה? סליחה? יש עוד שאלה בכל רם הבאים. כאילו, עושים כאילו מין... מקובל לעשות מין פייפליין של כל הנניח דאטה קלינינג, דאטה פיצ'ר אנג'ינירינג וכל זה, ואז כאילו, זאת לא אימפורט כזה כשאתה מריץ ניסויים חדשים? את יכולה לחדד את זה? כאילו, האם... איך אתה, כאילו, כשעובדים ביחד כמה דאטה סיינטיסט, אני מניחה שכל אחד משפר חלק אחר בכל. נכון, אבל לרוב זה לא נפוץ שחלק מסוים שהוא מאוד קריטי, כולם יעבדו עליו בו זמנית. יכול להיות שאחד יעבוד על ויזואליזציה, אחר יעבוד על טרנספורמציה, ונוסף יעבוד על מודלים, ולרוב מתממשקים בסוף, אבל יכול להיות גם, כן, יכול להיות מצב שכמה אנשים עובדים על טרנספורמציה, זה בעיקר עניין של תקשורת. יוצא מצב שכל אחד עובד מנפרד על איזשהו ענף בעץ של הגיט, ובסוף מאחדים את זה, אבל התקשורת צריכה להיות, היי, סיימתי עם החלק הזה, תמשיכו אליכם. אבל בכל מקרה, כל עוד אנחנו כבר לא ממשיכים לשלב של האימון ושל המודלים וכיוצא בזו, זה הופך להיות הרבה יותר קל לסנכן בין אנשים. אז לדוגמה, אם אני כבר יודע שאיזשהו פיצ'ר טרנספורמציה הגיע בעתיד, יכול להיות שאני קצת אחכה עם טריינינג עד שהפיצ'ר הזה יצא. אבל בכל מקרה אתה כאילו תרצה נניח, כאילו לשים את הטרנספורמציה בצורה שהיא נגישה כאילו לשלבים האחרים במחקר, נכון? כן, נכון. עכשיו, ספציפית בשלב של שאחרי טרנספורמציה, זה שלב שהוא מאוד קריטי, כי זה שלב שאנחנו הכי נרצה להשגיח עליו ולשמור עליו. כי ברגע שאנחנו משנים משהו בדאטה הזה שהולך אלינו לטריינינג, אנחנו כבר לא יכולים להשוות בין תוצאות של מודלים שונים, לפחות לא בצורה כל כך מובהקת. אז זה עולם שלם שנקרא דאטה ורז'נינג, ולצערי הוא לא טוב מספיק. יש לה כמה פרויקטים שעושים את זה, לדוגמה גיט LFS שיכול לאחסן בגיט, קבצים גדולים יותר, לנהל אותם בצורה קצת יותר טובה, זה לא מוכסן בגיט, אבל הוא מנהל אותם יותר טובה, בצורה יותר טובה. קנה ל-DVC, איזשהו פרויקט שנראה מבטיח בתחום הזה, הוא מוסיף רק טיפה מורכבות. וגם אחר כך נדבר על experiment managers, יש כאלה שתומכים בזה מלכתחילה. אבל מה שחשוב זה שכשאני אחרי טרנספורמציה, כדאי לי מאוד לבוא, לקחת את ה... את הדאטה סט הזה, לשמור אותו ולנעול אותו. זאת אומרת, אף אחד לא מוסיף לו שום דבר, אף אחד לא נוגע בו. מתוך הנחה שזה מאוד משפיע על אחר כך על התוצאות. אז אני שומר את הדאטה אחרי שלב הטרנספורמציה, שומר אותו אם זה טבולרי לחלוטין ב-CSV'ים, את התמונות נגיד, או מה שלא יהיה, אני שם באיזושהי תיקייה, ונותן לזה איזושהי גרסה, ואומר, קודם כל לא לגעת. מבחינת הקוד, האם יש מקרים שנרצה לעבוד בצורה object-oriented? יכול להיות בפרויקטים מאוד גדולים, שהם כבר מלכתחילה עובדים לכדי איזושהי מטרה. לדוגמה, עבור החברה התחלתי לעבוד על איזושהי תשתית deep learning, שכן, עבדתי שם על object-oriented, מתוך הבנה שאני רוצה להוסיף איזשהם תכולות תשתיתיות תכנותיות, ואובג'קט אוריינטד זה היה הדרך הנכונה. זה קצת לא פוקוס כשמדברים על ג'וניור דאטה סיינטיסטים, זה אנשים קצת לרוב עם ניסיון יתחילו לעבוד בצורה הזאת, כי זה דורש ממש תכנון נכון של של איך שאנחנו עובדים. בשמחה. אז קצת good idea, bad idea, או good practices, זה ממש על קצה המזלג, אבל מרגיש שהחיים נושא כבד, זה קצת יותר משעשע. אז a bad idea, לקרוא לפרויקט שעושה הכל מקצה לקצה, really final model 2 והסיומת של נוטבוק. זה, אני לא יכול להתחיל לומר אפילו כמה דבר כזה יגרום לי להסתכל ולא להבין למה ההחלטה הזאת בכלל חלפה בראש של מישהו.
אבל כן קצת יותר על איך לעשות את זה יותר נכון, זה לקחת את כל החלקים שדיברתי עליהם קודם ולנסות להפריד אותם לכדי סקריפטים קטנים עם שם מאוד מוסבר, שכל אחד מהם ינועל בגיט עם גרסה מסוימת, וככל שאנחנו נתקדם עם פרויקט ואנחנו נפתח את זה יותר ויותר, תהיה לנו את הגרסה ואת השינויים הרלוונטיים רק למקטע הזה ספציפית ולא למקטעים אחרים. וקל יותר זה. כן, really final untitled 3 copy 1, אם מישהו שולח לי את זה לריוויו, כדי שאני אתן איזשהו משוב, אני אשלח לו את זה חזרה ואומר נושא שנית. אני לא אוהב אקסל, אני ממש לא אוהב אקסל, זו הנקודה הבאה שלי. אקסל עושה דברים נוראים לדאטה. מי שיצא לו לכתוב כמה דברים ולא להבין למה פתאום, נגיד 12-14, הופך להיות דצמבר 14, לא יודע כמה אקסל זה נורא ללמידת מכונה. זה המון צרות, הוא גם עושה כל מיני דברים שממש לא ברורים במבט הראשון, דוגמה מוריד את כמות הספרות אחרי הנקודה, כך שדברים עם פרסיז'ן מאוד גבוה נפגעים, ומלבד זה כל דבר שאנחנו עושים בצורה ידנית, זה רק אומר שיהיה לנו מאוד קשה לשחזר את זה אחר כך, או לערוך איזשהו שינוי ולעקוב אחריו, ולכן אפילו אם זה הדבר הכי פשוט של לשנות שם של עמודה, קחו את השתי שניות, תכתבו את זה באיזשהו סקריפט, והסקריפט הזה יישמר, מישהו ידע מה עבר על הדאטה במהלך הזה. וקצת על קומנטים של גיט, לכתוב קומנט של hope this works, לא נותן לי שום מידע נוסף כשאני מנסה להבין מה הגרסה האחרונה שעבדה לי. ולכן אם אתם מוסיפים משהו, תשתדלו להיות כמה שיותר מובנים. זה לא צריך להיות הכי מדויק, הכי ספציפי בעולם, אבל added image histogram normalization זה משפט שאני יודע בדיוק מה יש בגרסה הספציפית שאני עכשיו מסתכל עליה. אז עכשיו, אחרי שבנינו את הדאטה סט שלנו, יש את ההרצאה המעולה של אסיה שאני אנסה לא להרחיב בדבר הזה יותר מדי, כי באמת זו הרצאה שלמה ו... זה שלב שהוא כל כך underrated, שזה קצת עצוב שלא שמים עליו יותר דגש בכל התהליך. זה השלב של קודם כל לחוות את המידע בעיניים. המסקנות הכי משמעותיות או הדברים הכי מוזרים שמגלים בדאטה סטים, זה לא דברים שמגלים אחר כך בתוצאות, זה דברים שמגלים עוד לפני שהרצתי את המודל הראשון. וככל שיש יותר עיניים שמסתכלות על הדאטה מזוויות שונות, ככה אנחנו מקבלים יותר insights, גם לגבי מה יעבוד בהמשך למודלים, לדוגמה, האם הפיצ'ר מתפלג גאוסיאנית, ואם הוא לא גאוסיאני, אולי נעשה לו טרנספורמציה גאוסיאנית, הוא דרך ממש טובה לקבל את הפידבק, ולחזור אחר כך שלב אחורה, וזה גם לראות דברים מוזרים שקורים בדאטה. לא כל ההנחות אנחנו שומעים עליהם הרבה במתמטיקה או סטטיסטיקה, בהנחה שהמידע מתפלג נורמלית, אז נכון, אני יכול לעשות מבחן סטטיסטי, אבל מבחן סטטיסטי נותן איזשהו ערך מספרי שיכול להיות בודק איזשהו אספקט מסוים בהתפלגות, אבל אם אני מסתכל בעיניים, אני יודע לגמרי מה קורה איתו. אני יודע אם הוא נראה לי גאוסיאני או מה אני צריך לעשות כדי להעביר אותו גאוסיאני. לגבי מי מסתכל על הדאטה, כמה שיותר יותר טוב. בראש השונה זה אנשים שיושבים איתכם צמוד גב אל גב, כי פשוט הם יוכלו להציע לכם כל מיני שיטות להמשך, אבל גם domain experts. domain experts יכול להיות שיבואו ויסתכלו על פיצ'ר מסוים ויאמרו, זה לא הגיוני. הלא הגיוני הזה זה בדיוק השלב שבו אנחנו חוזרים אחורה ומבינים מאיפה הוצאנו את הדאטה, למה הוא יצא ככה והאם יש משהו שאנחנו נרצה לנקות יותר או לשנות בכל הפייפליין שלנו עד עכשיו. ולכן, לפני שאני אמשיך לנקודה האחרונה, אז זה ממש הדרך הכי טובה ללמוד דומיין. זה דרך שבה לא מסתכלים בהכרח רק במחקר מה אומרים לנו, אלא מסתכלים על המידע האמיתי ומבינים איך הוא מתנהג. אין לזה ערך שהוא, אין לזה ערך יותר גבוה, וזה חלק מהצעדים שאנחנו נרצה לעשות לכדי
הפיכה של domain experts. ודבר, נקודה האחרונה שקצת לא דוברה בהרצאה של אסיה, אבל הוויזואליזציה לא חייבת להיות סטטית. זה לא אומר שאנחנו נרצה להוציא רק היסטוגרמות. יכול להיות שאנחנו נרצה לתת לאנשים לשחק עם המידע, להסתכל עליהם בחתכים שונים, לצבוע דברים שונים, כי אנחנו לא חיים בעולם דו-ממדי, אנחנו אפילו לא חיים בעולם תלת-ממדי, כדאטה סיינטיסטים אנחנו חיים בעולם אין-ממדי ואפילו יותר. ולכן יש איזשהם כלים, כמו לדוגמה בוקר או סטרימליט, שהופכים את התהליך הזה להרבה יותר נחמד להסתכל עליו. אז כאן אמנם יש לנו איזשהו פיגר שהוא דו-ממדי, אבל יש לנו בצד שמאל את היכולת לבחור צירים שונים, יש לנו את הציר השלישי של הצבע והציר הרביעי של הגודל. וככל שאני בא ומנגיש את הדברים האלה לאנשים אחרים, יכול להיות שהם יבואו וימצאו איזשהם תובנות שאני לא ראיתי בפעם הראשונה. ולכן ההנגשה של ויזואליזציה זה גם משהו שהייתי מגדיר אותו כצעד שהוא די רצוי בתהליך. אז עכשיו, הבנו את עולם הבעיה, לקחנו את הדאטה, בחרנו את הכלים, הוצאנו דאטה סט, והסתכלנו עליו. הגענו לשלב שנראה לי הכי מעניין לרוב דאטה סיינטיסטים, זה מודל אנד טריינינג. וגם פה נרצה לבוא ולומר שאנחנו לא נתחיל ישר מהסטייט אוף די ארט כנראה. אנחנו אפילו לא נרצה ללכת לדברים שאנחנו בטוחים ב-100% שהם יעבדו הכי טוב, אנחנו נשתדל להתחיל מפשוט. הסיבה שאנחנו נתחיל מפשוט זה כי, א', פשוט זה אומר שיהיה יותר קל להגיע לאיזשהו תוצר, והוא נותן לנו איזשהו בייסליין ראשוני להבין האם אנחנו באמת צריכים ללכת לשלבים יותר מתקדמים, או האם עד עכשיו מה שעשינו היה good enough בשביל המטרה שלנו. יכול להיות שהדיפ לרנינג יוסיף לנו את העוד 2% accuracy, אבל אם המודל של העצים נותן לנו תוצאה יחסית גבוהה, אני אעדיף את המודל של העצים, כי פשוט אני צריך להתעסק בהרבה פחות דברים אחר כך. וכשהמודלים הבסיסיים לא עובדים, אז אנחנו נתחיל להסתכל על מודלים שכן עובדים בדומיין. מתוך הנחה שמה שעבד, אפילו אם זה לא הדומיין המדויק, אבל מה שעבד בעבר, סביר להניח שיעבוד שוב, כי מישהו בא וחקר את זה והוציא איזשהו תוצר מזה. וגם אם שם, אם אין לנו את הדומיין או את המודלים שספציפיים לדומיין שאנחנו עובדים בו, יכול להיות שיש דומיין מקביל, דומיין מספיק, נגיד time series בכלליות או NLP בכלליות לעברית במקום אנגלית או דברים כאלה, יכול להיות ששם הדברים האלה יעבדו. עדיין לא הגעתם לתוצר הסופי, זה שלב שבו אנחנו עוצרים ומקבלים משוב על הדברים האלה, ואנחנו חוזרים על כל התהליך הזה שוב, אנחנו מעריכים מחדש את עולם הבעיה שלנו, אנחנו יכול להיות שאנחנו נעשה טרנספורמציות שונות, כי זה הדברים שהם הכי ברורים לנו לעין, אנחנו יכול להיות שאנחנו נעשה באמת מודלים שונים, יכול להיות שאנחנו נעשה איזשהו חיפוש רחב יותר של היפר פרמטרים, והנקודה האחרונה ומשהו שאני רוצה להדגיש, זה המעברים השונים שמאוד קטנים, ככל שאנחנו עושים דברים חדשניים. אם עכשיו אני מחליט להכניס איזשהו משהו חדש לגמרי בכל הסיפור הזה, אני לא ארצה לעשות שינוי שהוא מסיבי מדי. אם יש לי אפשרות לדוגמה, אני כל הזמן הולך לכיוון של הדיפ לרנינג, כי שם באמת זה קורה הכי הרבה, יכול להיות שאני אוסיף רגולריזציה למודל, כשלב ראשון, לפני שאני אלך להוסיף regularization, loss function שונה וזה, אני אשתדל שההבדלים שאני אעשה בין ריצה לריצה, הם יהיו הבדלים מזרים ככל הניתן. הסיבה לכך היא שאני אדע מה עבד, מה נתן לי את הכי הרבה שיפור, ומה סביר להניח הכיוון שיתרום לי הכי הרבה. ולכן, אם אתם עושים שינוי, אם אתם עושים משהו חדש, תשתדלו שההבדל יהיה כמה שיותר קטן, כדי שיהיה לכם קל לעקוב אחרי המסקנות שנובעות מכך. אבל ככל שיש לנו יותר מודלים, ויש לנו יותר פרמטרים, ויש לנו יותר שינויים כאלה, מתחיל להיות לנו מאוד קשה לעקוב אחרי הדברים האלה.
ולכן יש איזשהו סט של כלים שנקרא experiment management, כלים מעולים, שכל אחד מהם שונה באיפה הוא נכנס בתהליך או מה הוא נותן לנו, ושווה להסתכל אפילו על כולם ולראות מה הכי נוח למקרה שלנו, אבל הם נותנים לנו איזשהו ממשק, זה לדוגמה Trains AI של חברת אלגו AI הישראלית, איזשהו פרויקט שנהניתי מאוד לעבוד איתו, שפשוט מנהל את כל התהליך הזה, הוא מנהל איך המודל נראה, מה המטריקות שיצאו, הוא אפילו שומר במידת הצורך, אם יש הבדל בין הגרסה שרצה בגיט, לבין הגרסה שרצה במחשב, הוא יודע לשמור את ההבדלים, לומר מה ההבדלים. ולכן כל experiment management כזה, הוא רק מוסיף לנו אחר כך, במידה ואנחנו או נצטרך ללכת אחורה, או לעקוב אחרי מספר מאוד גדול של ריצות. אחרי אני ממליץ מאוד לחקור את העולם הזה. בתחתית שם אני יודע, זה קצת לינק שהוא לא אובייקטיבי לחלוטין, אבל יש בלוג מאוד נחמד של נפטון AI שמראה פחות או יותר overview מה ההבדל בין האקספרימנט טרקרים השונים. אז תראו מה, מה הכי מתאים לפרויקט שלכם. עד כאן שאלות? משהו זה? משהו ספציפי לומר? אז לפעמים אנחנו נגלה שהמודלים שאנחנו עובדים איתם הם מודלים עם הנחות מאוד ספציפיות. דוגמה, GMM, Gaussian Mixture Model, כמובן מניח שדברים מסוימים מתפלגית גאוסיאנית. יכול להיות שאם אנחנו נרצה לעבור ימינה שמאלה למודלים שונים, אנחנו נצטרך לערוך אותם ולעשות איזשהם שינויים, וכן, זה ידרוש מאיתנו ללכת צעד אחורה, ליצור דאטה סט חדש, לתת לו גרסה חדשה, ואז לבחון את כל הסיפור הזה מחדש. אז יש לגמרי בעולם האמיתי רצון לחזור אחורה ולנסות דברים אחרים, כן. תודה. כיף. הגענו, יש לנו מודל, בוולידיישן זה נראה מעולה, והגענו לשלב של אבלואציה של המודל. אל תחכו לכך שהמטריקה שלכם תהיה state of the art. אתם תקראו מאמרים, אתם תראו מה המטריקה הכי טובה. State of the art זה קצת buzzword, כי זה עבד על הדאטה-סט שלהם, זה לא אומר בהכרח שהמטריקה שלכם תהיה באותה כמות. וגם זה לא ההגדרה של הפרויקט שלכם. הפרויקט שלכם זה לא להגיע לתוצאה בהכרח הכי טובה, אלא משהו שנקרא good enough. זאת אומרת, משהו שאנחנו יכולים לבוא ולהעביר הלאה, ולתת לשאר חברה בשביל להפוך את זה למוצר שלם. זה שלב שבו אתם מתחילים לשתף את המתודות ואת התוצאות שלכם, בשביל שיהיו עוד עיניים שיסתכלו על זה ושלא פספסתם שום דבר. כי מה שחשוב בכל העולם הזה זה constant feedback, גם מהדאטה סיינטיסטים האחרים, אבל לא רק, גם מדומיין אקספרטס, וזה יכול להיות אפילו לקוחות. יכול להיות שאנחנו נכניס איזשהו מודל מאוד התחלתי, שהוא אפילו לא המודל הסופי שלנו, אבל ככל שניתן לו את זה ללקוחות, יכול להיות שאנחנו נשיג עוד דאטה, יכול להיות שאנחנו נשיג לייבלינג נוסף, זה איזשהו תהליך שאנחנו עושים איטרטיבית, אנחנו באים ואנחנו נותנים איזשהו שירות, ואנחנו נשאף לשפר את השירות הזה בעתיד, אבל בשביל שנדע מה לשפר, אנחנו צריכים קודם כל איזשהו פידבק. וזה שלב שנקרא, זה מתחיל לשלב שנקרא אינטגרציה. זאת אומרת, מישהו יכול לבוא ולקחת את הדבר הזה, להסתכל על מה שעשית, להסתכל על מה שעשיתם, ולהכניס את זה לכדי המוצר השלם. וכשהוא יעשה את זה, אתם תגלו פתאום כל מיני בעיות. פיצ'רים שהסתמכתם עליהם שלא קיימים בפרודקשן, בעיות תשתיתיות בגלל הכלים שבחרתם, וכל זה נועד כדי שאחר כך, כשתגיעו למודל הסופי שלכם, אתם תקצרו את הזמן שכל הסיפור הזה ייקח. ואם דיברנו קודם על ויזואליזציה של הדברים אחרי טרנספורמציה, אנחנו נרצה גם לדברים האלה לעשות ויזואליזציה. ההרצאה של יאל גרוס, הרצאה מספר 9, היא גם הרצאה מעולה בתחום הזה. זה כי אנחנו לא בהכרח נסתמך רק על המטריקות accuracy, recall, precision,
כי העולם הוא מסובך, והפרטים הכי קטנים הם הפרטים הכי חשובים לרוב. דברים שמאוד ברורים לנו כבני אדם, יכול להיות שהמחשב לא מבין אותם עד הסוף. הוא מסתמך על, על דברים מאוד ספציפיים, והוא לא הבין את זה עד הסוף, ולכן אנחנו נרצה לשמוע את זה כפידבק, כדי אולי לשנות את המודל שלנו בהתאם. ובעיה נוספת בתחום הזה, זה בעיה של Clever Girl, מצטער על השם, זה איזשהו מים פארק היורה. זה העובדה שמודלים לא בהכרח מסתכלים על מה שאנחנו חושבים שהם מסתכלים עליהם, בשביל לקבל החלטות. ויכול להיות שאם אני עכשיו לוקח דאטה-סט שכולו כלבים ופרות, ואני רוצה לעשות קלסיפיקציה ביניהם, אז מה שהמודל שלי עשוי להסתכל עליו, זה בכלל אם יש דשא בחוץ, כן או לא. כל הכלבים שהיו כלבים שצולמו בבית, וכל הפרות היו אלה שבמראה, ויכול להיות שהמודל יחשוב שדשא זה דרך טובה לזהות פרות. ולכן הוא הגיע אמנם לתוצאות מאוד טובות בפוטנציאל, אבל בשלב הזה אנחנו מבינים שעשינו טעות מאוד חמורה, או באיסוף המידע, או באיך שהמודל ניגש לפתרון הבעיה. בשביל זה, אז אני נתתי כאן דוגמה של הכלי השני שאפשר להנגיש בעזרתו ויזואליזציה בצורה שהיא מאוד נחמדה, זה סטרימליט, שאחת מהדוגמאות שהם נותנים זה לקחת גן ולתת למישהו לשחק עם עם הדברים השונים, עם כאילו לבוא ולהסתכל באמת מה טיב המודל שלנו, גם במצבים שהם קצת פחות טריוויאליים, ולכן ככל שאתם תעשו את הדבר הזה יותר בצורה נוחה, ככה אתם תוכלו לגלות איפה המודל טעה. עד כאן בסדר? אוקיי. ושלב כואב נוסף שלרוב דאטה סיינטיסטים קצת פחות נוגעים בו, זה עניין של deployment and monitoring. זאת אומרת, יש לנו מודל, אנחנו מרוצים יחסית מהתוצאות, וכאן זה השלב שבו החברה מנסה להכניס את הסיפור הזה לכדי המוצר. אז זה מאוד ספציפי לפרויקט, זה מאוד ספציפי לחברה, ויהיו מעורבים בו אנשים אחרים, אבל ככל שאנחנו הבנו את עולם הבעיה והעולם שהמודל שלנו יחיה בו יותר מוקדם, ואנחנו הבנו את השלב של understand, של להבין מה קרה ולבחור את הכלים הנכונים, הדבר הזה יהיה פחות כואב. ולכן, אם אתם בוחרים כלים שאחר כך יהיה מאוד נוח להשתמש בהם, אז נראה לי שיתנו לכם שפו מאוד גדול על זה שלא שרפתם חודשים של עבודה של מישהו אחר בחברה. ולכן, להסתכל על התשתיות המתאימות, איך אנחנו פורסים אותם אחר כך, לבחור תשתית בפוטנציאל לפי זה, או שמירה של מודלים שהם לא רק נגיד פייתון, או רק מטלאב, או רק R, אלא הם יותר אגנוסטים באיך שאפשר להשתמש בהם, או אפילו בכלים שאנחנו משתמשים בהם באקספרימנט מנג'מנט, יכול להיות שהכלי הזה כבר מאומש, ויכול להיות שזה יהיה מאוד נוח להשתמש בו כחלק מהתהליך. אז זה קצת משהו שאני פחות אדבר עליו. אז קצת נחזור אחורה, ואלה שהופיעו ליד האייקון לאדם, הכללי אצבע, אז ננסה קצת לחזור עליהם. רק כדי לסדר את כל התהליך המאוד סבוך הזה, מהרגע של שיש לנו real world data בעולם האמיתי, ועד שאנחנו הופכים אותו למוצר. אז דבר ראשון, דאטה זה לא רק דאטה סט. זאת אומרת, ה-CSV או התמונות או כל הדברים האלה, זה לא המידע היחידי שאתם יכולים לנצל לכדי פתרון הבעיה. יכול להיות שאתם יכולים לנצל המון כלים אחרים שלרוב הדומיין אקספרטס יכירו אותו יותר טוב, וככל שאתם תהפכו מג'וניורים לכיוון הסיניורים, אתם תבינו גם את העולם הזה יותר טוב. לכן המידע, אנחנו חיים בעולם של מידע, אבל אנחנו צריכים לא לשכוח להסתכל מתחת לתחום המאוד צר שאנחנו, ל-CSV שאנחנו מסתכלים עליו עכשיו, אלא יש מידע נוסף שהוא לא בהכרח נאמר במילים מפורשות. Keep it simple, stupid, תתחילו מקטן, תפתחו את זה אחר כך,
זה בסדר לעשות איתרציות הלוך ושוב, שאנחנו באים ומשפרים כל הזמן את מה שאנחנו עובדים עליו. להתחיל מפשוט. תשקיעו את הזמן עכשיו כדי לחסוך זמן אחר כך, כי כשאתם תעשו דברים שוב ושוב, אתם מאוד תודו לעצמכם אם עשיתם את זה בצורה שהיא נוחה מספיק. אם אתם תחסכו בזמן באחד מהשלבים, אתם תגלו שאתם תסבלו מאוד אחר, מאוד אחר כך, כי אין מצב שאתם יכולים לחשוב על הכל מראש. תעשו פעם אחת, תשתמשו מספר פעמים, זה גם, זה חלק מהעניין של התשתיתיות, זה לבוא ולא רק להשקיע את הזמן במה שאנחנו עושים, אלא זה גם לא לחזור על עצמנו יותר מדי. זה לא לעשות את הטרנספורמציה שוב, לא לעשות את הספליט בין train validation test שוב, וגם זה חלק מהסיפור הזה, זה לקחת את הדברים שאתם מרגישים שאתם יכולים לשתף, ובאמת לתת לאנשים אחרים להשתמש בזה, בשביל שלא יצטרכו לממש את זה בעצמם, ושיעשו טעויות בדרך. תתעדו למה, יותר מאשר איך. הלמה הזה זה משהו שבמחקר הוא אינסייט מאוד מאוד חשוב, וגם נשכח מהר מאוד. כי איך תמיד אפשר להסתכל על הקוד, למה זה משהו שקצת קשה יותר לשחזר גם עבורכם בעוד חצי שנה כשתחזרו לפרויקט, חצי שנה השנה, או גם כשמישהו אחר ינסה להבין מה לזה עשיתם. ומשוב כל הזמן. כל שלב שאתם עושים, הכוונה היא לא להציק עם שאלות זה בסדר, זה בסדר, זה בסדר, אלא לבוא ולתת לאנשים אחרים את, את היכולת לתת לכם או את ההכוונה, או את הבעייתיות במה שאתם עושים. לכן בכל אחד מהשלבים שווה כמה שיותר לתת למישהו להסתכל על זה, שיש לו או יותר ידע, או ידע מקביל, או... או אפילו במידה מסוימת גם אנשים שלא בהכרח מבינים את העולם, כי השאלות האלה לא חייבות לבוא רק מכם, השאלות שאחרים ייתנו לכם, או ההכוונות שאחרים ייתנו לכם, זה משהו שמאוד קשה להשיג לבד. עד כאן זה ההרצאה המקצועית, ואז אני אדבר קצת על דברים יותר אישיים. אז יש שאלות בנושא? מישהו לשאלות? אני לא שאלות. אוקיי. אז כאן קצת הצד היותר האישי, כי ההרצאה באמת מכוונת לכדי ג'וניור דאטה סיינטיסטים, אז משהו שנראה לי יחסית מאוד נפוץ עבור ג'וניורים, זה משהו שנקרא אימפוסטר סינדרום. זה לבוא ולהיכנס לאיזשהו תהליך, ובעוד... שבמחקר, בתזה או בקאגל, הם הרגישו הכי תותחים בעולם. פתאום יש המון כלים שהם לא הכי קל להתממשק איתם, יש המון מודלים שפתאום לא עובדים הכי טוב, ואז יש איזשהו פיקפוק עצמי, מה עשיתי לא בסדר. real world data מתאפיין בבעיות שהן לא בעיות קלות, ולא ממוקדות, ואתם בראשית דרככם, כאילו, קחו את הצעדים לאט לאט, זה אי אפשר לצפות שתיכנסו ישר למשרה, ואתם תהיו תותחים, אתם עדיין לומדים, ומה שאתם תלמדו הכי הרבה כנראה זה את הדומיין, אז תנשמו, תבינו שהביאו אתכם לעבודה, לא בגלל שאתם כבר experts, אלא בגלל שיש לכם את הצורת חשיבה כנראה שהחברה מעוניינת בה למען המטרות. אז take it easy. כאילו, יש לכם ידע, יש לכם המון מה ללמוד, אבל זה תהליך, וזה תהליך שעדיף לא להיות מיואשים ממנו. וכתוצאה מכך גם האמירה שאתם לא לבד. כנראה שבצוות יהיו איתכם אנשים שבדרגות שונות של ניסיון, אפשר לפנות אליהם, אפשר לפנות לקהילה,
שאתם נמצאים בה, יש מספיק מקומות שאפשר למצוא את התשובות לשאלות. וזה שאמרתי כל הזמן משוב, זה האינטראקציה הזאת עם אנשים אחרים, ולכן גם אם משהו לא מסתדר לכם, תפנו לאנשים אחרים ותשאלו, כי מחקר זה כמעט אף פעם לא עבודה של בן אדם אחד. וכנקודה אחרונה שאני מאוד אוהב, זה שחקו. זה אחלה של זמן בתור ג'וניורים, לנסות דברים ולשחק ולהסתכל על דאטה, ואולי לא הדברים שהכי נראים לעין יתגלו בפניכם, אם רק תיקחו את הזמן, ועם הדאטה שיש לכם, תשנו אותו, תשחקו איתו, בא לכם לבדוק משהו, זה בסדר. זה שלב שהוא מאוד חשוב בעולם של המחקר, ואני טוען שהחוקרים הכי טובים זה אלה שאף פעם לא התבגרו. זה אלה ששואלים המון למה, ובוא ננסה, ודברים כאלה. אם אתם תלכו בצורה מאוד מובנית, בשלב של מחקר, אז אתם תשיגו תוצאות מאוד צפויות. ודווקא כשאתם ג'וניורים, אז נותנים לכם משימות, והמשימות עצמן מאפשרות לכם הרבה הרבה מגע עם הדאטה עצמו. אז המשחק הוא ללימוד העצמי, וגם כדי אולי למצוא איזה שהם דברים שאף אחד לא שם לב אליהם קודם. אז תודה רבה על ההקשבה. אם יש לכם איזשהם הערות או ביקורת או אפילו ספאם או מימים, יש את המייל האישי שלי פה. בדברים שהם ספציפיים למיינדה, אתם מוזמנים לפנות אליי במייל הזה או בלינקדאין. והמון המון תודה למארגנות של ביג דאטה נייטס. זה לא פשוט לארגן משהו בסדר גודל הזה, ונשמח לגמרי שעשיתם את זה. זהו, אסוף. ערן, תודה רבה.